אהלן, בסרטון הפעם אני אדגים איך לקחת כל מיני VST instruments, כלים וירטואליים, ולסמפל אותם ולהפוך אותם לכלים של לייב. בעצם הסיבה שעושים את זה, זה כי זה מקל על העבודה, זה חוסך CPU, ולפעמים אני לא צריך לקחת ספריות על גבי ספריות, אני בעצם צריך לקחת משהו אחד ספציפי. ולצורך הדוגמה, יש לי פה את פלאגין הבטרי של Native Instrument, זה סמפלר של טופים, ואני אראה לכם איך אנחנו יכולים לדגום אותו ולהפוך אותו לכלי בלייב. אז הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה ליצור קליפ מידי חדש, ובתוך הקליפ הזה, שהוא כרגע באורך תיבה, אני אבדוק איפה נמצא הקיק הזה, אני רואה שהוא נמצא פה, ואני אעשה אותו באורך של כתיבה. עכשיו בשלב הבא, בעצם אני צריך לעשות תיבה לכל צליל מהצלילים שלפנינו. אני לצורך הדוגמה אעשה רק ל-12 הצלילים הראשונים. אני אגדיל את גודל התיבה שלי ל-12 תיבות, ופשוט אכפיל את התו הזה, וכל פעם אקח אותו צליל אחד קדימה. אז יש לנו בעצם קליפ של 12 תיבות, שאם נקשיב לו רגע, הוא מנגן את הצלילים אחד אחרי השני. עכשיו, לפני השלב הבא, רצוי בעצם להאט את הטמפו של כל הפרויקט. לצורך הדוגמה, 50 יספיק. בעצם אנחנו מאטים את הטמפו כדי שהמעבר בין צליל לצליל יהיה ארוך כמה שיותר, והשלב הבא יהיה פשוט להקפיא את הערוץ. אחרי שאנחנו מקפיאים את הערוץ, אנחנו יכולים לגרור את הקליפ לערוץ אודיו שלידו, ויש לי כאן את כל הצלילים שניגנתי פעמיים. אני לצורך הדוגמה כמובן צריך רק את ה-12 הראשונים. אני אמחק את כל השאר. אם נקשיב רגע על הקליפ שקיבלנו, הוא כמובן זהה לחלוטין לצלילים אחד אחרי השני. והשלב הבא, Slice to New MIDI Track, ואני אבקש ממנו שיחתוך את החתיכות לפי תיבה. ואני אגיד לו שיחתוך אותם לפי הפריסט. אני אוהב להשתמש ב-Build-in 0 Velocity. ועכשיו יש לנו כלי נגינה חדש, שמכיל את הדגימות של הטופים. ובאותו האופן יכלנו כמובן לדגום את כל הטופים. השיטה הזאת היא יעילה בעיקר כמובן לכלים שמנגנים צלילים קצרים, כמו פרקשן, טופים למיניהם וכולי. ועכשיו בעצם כל מה שנשאר לי זה לפתוח את חלון הכלים שלי, למצוא איפה כל הטופים שלי ופשוט לזרוק אותו לפה, ושמרתי אותו בתור My Battery. בדיוק באותו אופן שעשינו את זה לטופים, אנחנו יכולים גם לעשות את זה בעצם לסינתיסייזרים או דברים דומים שכאלה. אני לדוגמה אשתמש במאסיב, אבחר צליל רנדומלי לחלוטין, אעתיק כבר את התיבה, הקליפ עם הצלילים הארוכים, ואקפיא גם אותו. אני אפתח ערוץ אודיו חדש, אגרור את הצלילים לפה, נעביר את זה לכאן, ועוד פעם Slice to New MIDI Track, הפעם בניגוד, מכיוון שאני לא עושה טופים ואני עושה כלי נגינה, אני אשאיר את זה כמובן One Bar, ואחליף את הפריסט ל-Slice to Single Sampler. ברגע שאני אלחץ, פתחתי לי פה Sampler, שבעצם הסמפלים כבר מונחים במקומם, ו... אפשר לנגן. זה הכל להפעם, תהנו.